למה כדאי ללמוד הנדסה כימית? אולי כדי שכולנו נוכל לשתות? מים. התכוונתי למים. כי מים, מסתבר, הם לא דבר מובן מאליו. מה? כן, רוב העולם שלנו מכוסה במים, אבל אי אפשר לשתות אותם. והמצב רק מחמיר משנה לשנה. אז מה עושים? מטפילים. מטפימה? מטפילים. בכל העולם עולה הדרישה למהנדסי כימיה המתמחים בהתפלת מים. כן, כן. מה אם היינו אומרים לכם שגם אתם יכולים להיות מהנדסי כימיה המתמחים בהתפלת מים, ושתוכלו להשתלב בתחום עוד בזמן הלימודים? אז זהו, שאפשר. בואו להיות חלק מהאפשר. שנקר.